פעמים אנחנו נצטרך ליפול בלי לתקן את הטעויות, גם אני אצטרך לסבול. למה מספר של תאונות של פיגועים לא קטן? למה להרוס שוב ושוב את מה שכבר אין? כמה חיילים, מדינה מפסידה, תגידי מה קרה? מה קרה למדינה? כמה דם היא סופגת? מישהו מת עוד ועוד אחד הורג את השני במשחקי כבוד. מצב כוננות כמעט 60 שנה, מתי יפסיקו לחלק את האדמה הקדושה? כולם מדרדרים ובעיקר הממשלה, שומרים על התחת ומאבדים את המדינה. לא יפסיק לדבר עליך בין השמשות, על איך שהארץ סובל וקשה לה לשרוד. לא יודע מה לצפות מכל דקה ודקה, מי שיכול לשפר את המצב זה רק אתה. מרים את הראש לשמיים, מבקש שתשמע, עזור לראות את הדרך, כי נשארה רק תקווה. עזור למצוא את התשובות, או אלוהינו תשמע, שהצרות יתעדו, עזור בבקשה. כל יום נהיה יותר משפחות שכולות, ילדים של אמהות מדרדרים לרחובות, מחפשים פתרונות, נכנסים לחובות, נפגשים עם הסמים, מסובבים עם זונות. תוך שנייה, סמים, מחליפים חברים, לא תשים רווח, תשכח את האנשים הקרובים. עצמו תתעוררו, תסתכלו מסביבכם, החיים הם יחידים ותשמרו עליהם. אל תלכו ראש בראש, תעזרו לאחרים, תנסו בעצמכם לשנות את החיים. זה יהיה צעד ראשון לשפר את המדינה, נעשה את זה ביחד אם לא אכפת לממשלה. ולא נפסיק לדבר אליך בין השמשות, על איך שהארץ עוברת וקשה לה לשרוד. אם תהיה קרוב אלינו ותיתן קצת עזרה, נמצא את הדרך והכוח לשנות את המדינה. נרים את הראש לשמיים, מבקש שתשמע, עזור לראות את הדרך, כי נשארה רק תקווה. עזור למצוא את התשובות, או אלוהינו תשמע, שהצרות יתעדו, עזור בבקשה. נרים את הראש לשמיים, מבקש שתשמע, עזור לראות את הדרך, כי נשארה רק תקווה. עזור למצוא את התשובות, או אלוהינו תשמע, שהצרות יתעדו, עזור בבקשה. אמרתי לך כמה פעמים תרצי? כמה פעמים? וואי, זה רציני על הקצה, וואי.
פרק ההכשרה הבסיסי של לוחמי משמר הגבול. במקום מצטרפים היום למשפחה המצלעה של לוחמי משמר הגבול, הגעתכם לטקס סיום קורס הטירונות היא קודם כל בזכות התמדתכם ונפשתכם. מגן דוד!